טוב, שאלה מהכיוון ההפוך לגמרי. שלום לרב זמיר כהן. בנוסף לכל הבעיות שיש לנו במדינה בנושא דת, בפעם הראשונה בהיסטוריה נבחר לכנסת אדם שמגדיר עצמו רב רפורמי. האם הרב יכול להסביר מה ההבדל בין רפורמי לחילוני, והאם מותר לקחת חלק במניין של רפורמים? נתחיל מהסוף. אסור להשתתף בחתונה רפורמית, אסור להצטרף למניין של רפורמים, ונסביר למה זה כל כך חמור. מה ההבדל בין חילוני לבין רפורמי, שאלו? נשאל מה ההבדל בין תייר לבין מרגל. יש לך מדינה, בא תייר לטייל במדינה, ויש מרגל שבא. שניהם לא אזרחים של המדינה, אבל יש הבדל גדול ביניהם. התייר שבא מטייל פה כמה זמן, אבל הוא יודע את מקומו, חוזר למדינה שלו. הוא לא חלק ממך, אבל הוא גם לא מזיק. מרגל זה אסון. הוא נכנס אליך, מראה את עצמו כאילו הוא חבר שלך. אלי כהן, איזה נזק גרם לסוריה, ולעם ישראל כמה תועלת הוא עשה. הוא התחזה לאחד מהם, נהיה אחד מהבכירים שלהם, גילו לו סודות, הוא גילה לישראל. בסוף עלו עליו שהשם יקום דמו. אבל מרגל, זה יכול להרוס מבפנים. באיראן, הפצצות האלה ששמו שם, מרגל שם אותם. הרפורמים הם מרגלים בתוך התורה. החילוני אומר, אני לא שומר מה שכתוב כאן, אבל אני מכיר את מקומי. אני, או שהוא חושב שהוא בסדר, או שהוא יודע שהוא לא בסדר, כלפי בורא עולם אין הבדל אם אתה מגדיר את עצמך דתי או חילוני. גם אם אתה מגדיר את עצמך חילוני, אבל הקדוש ברוך אומר לך, אני כתבתי, למה לא עשית? אני בראתי אותך, איך אתה עובר על הדברים שלי? זה לא כמו שאחד סיפר לי שיש לו משפחה לא דתית, אז בשבת היה צריך להדליק משהו, אז בא אחי ואומר לו, אני חילוני, אני אדליק לך. ובמה, אני לא רוצה להיכנס לגיהינום, אז אתה תיכנס במקומי? איזה דברים אלה? כאילו שמותר לו. זה טעות גדולה שצריך לשרש אותה. אבל לפחות חילוני מכיר את מקומו. הוא יודע, יש דת, אני לא שם. או שחלקית נמצא, חלקית לא, כל אחד לפי דרגתו. אבל הרפורמי זה מרגל. הוא אומר, אני דתי. ובפועל אתה הורס את היהדות מבפנים, אתה מקלקל אותה, אתה שם פצצות. הוא קורא לעצמו רבי רפורמי, וזה כמו שסנדלר יקרא לעצמו שהוא רופא מנתח. איך אתה מנתח? הוא אומר, אני מנתח נעליים, יודע גם לנתח אנשים. אבל מה זה קשור אחד לשני? אם הוא מחלל שבת, הוא יכול לקרוא לעצמו רב, מגיע ברכב לבית כנסת. אני לא מדבר על אדם מסוים, בכללות, כשהרבנים הרפורמים הם עצמם עוברים איסורים. היינו בארצות הברית, ושם יהודי שמתחזק, אז הוא סיפר עכשיו ברוך השם כבר שומר מצוות, אז הוא לא היה דתי, אבל הבן שלו הגיע לגיל בר מצווה, אגב, מהבן הזה הוא חזר בתשובה, שהוא פתאום ראה לאיפה הוא נסחף, אז הוא הבין שאני מאבד פה כל קשר לעם ישראל, אם אני לא אתפוס את עצמי בזמן, הוא עוד יביא לי גויה. אז דרך הילד הזה הוא חזר למקורות, כשהוא קלט שאם אדם לא צמוד לתורה, אז עוד דור, עוד שני דורות, שלושה דורות, אין המשך אצלו. כבר ימחקו מעם ישראל חס ושלום. לסטטיסטיקות שנעשו, הילד הזה טס לחולה, הוא פגש טעו, זה נגמר. ממש נמחקים, צריך לדעת, אדם רוצה שיהיה לו המשך, שיהיה מחובר לתורה. אבל הוא סיפר, הילד הגיע לבר מצווה, הוא לא דתי, לא הולך בית כנסת, לא כלום. אבל הוא יודע שיש שם בית כנסת. הלך לשם, אז הוא אומר, כשראיתי את הרב שם, היה נראה לי קצת מוזר ההופעה שלו, כי אני מארץ יודע שרבנים נראים אחרת. אבל בסדר, אמרתי, אוהב תספורת כזאת, בסדר. ישב איתו, יש בר מצווה לילד, אמר לו, כן, בעיה, תביא, נלמד אותו. לאיפה נבוא? אמר, תביא, בבית, נעשה שיעורים, עולה כך וכך, הרי שם הכל עולה כך וכך. הוא הגיע אליו, הוא רואה שהוא חי עם גבר. הוא אומר לו, תגיד לי, אתה רב? הוא אומר לו, כן, אני הרב של הבית כנסת, רפורמי. איך אתה קורא לעצמך רב כשאתה מתנהל? הוא לקח את הילד וברח משם. אבל טוב, כי הוא עוד גדל בארץ, הוא יודע האמת. אבל כמה כאלה שלא יודעים מהי היהדות הנכונה, וזה קורא לעצמו רב, אז הוא בטוח שזה כך. אני יודע על כמה וכמה מקרים של גויים שאהבו את התורה, אהבו את המצוות, רצו להתגייר, באו, הוא אומר, אני רב. הוא רואה בית כנסת, הטמפל הרפורמי הזה, טמבל, לא יודע איך צריך לקרוא לזה, אבל הוא בא לשם ומגיירים אותו כביכול, נותן לו תעודה של גיור, וכשהוא בא לארץ הוא רואה שהוא גוי. הוא אומר, רגע, אז למה הם עבדו עליי? אם היו אומרים לי שזה לא גיור אמית, לפחות תגיד לי שזה לא מקובל על כולם. לפחות תגיד לי.
אז אני אשקול אם אני רוצה להתגייר אצלך או לא. אני באתי כי אני באמת מאמין בורא עולם, מאמין בתורת משה. אני רוצה להיות יהודי ששומר תורה ומצוות. מייצגים להם את היהדות בצורה מעוותת, נותנים להם תעודת גיור כשנשארים גויים גמורים. לכן זה דבר שצריך לפרסם אותו, שבשום פנים ואופן לא להשתתף לא במניין של רפורמים, לא בחתונות שעושים שם חתונה על ידי מי שקורא לעצמו רבי רפורמי. וברוך השם שבארץ יש יותר מודעות מחוץ לארץ, בחוץ לארץ 70% התבוללות, 76% התבוללות, שזה מפחיד, זה לא 7%, למעלה מ-70%, מה יהיה עם הדורות הבאים שלהם? וכל זה התחיל מהרפורמים, הם שפרצו את כל הגדרים האלה, כל היראה שהייתה, אפילו אדם לא דתי, ידע, אי אפשר להתחתן עם גוי, זה לא שייך, אבל הורידו את כל היראה. לכן באמת מצער שנכנס לכנסת אחד מהם, אבל לפחות לעצמנו נדע את האמת ונחזק גם את האחרים.